משה בן לולו וקרן הסברים סגר תהירי, צ'אבי חברים, תרימו את הידיים קצת למעלה תרימו את הידיים, בואו נשמע אתכם הזוג הבא שיעלה לפה, גם זוג מהוותיקים של הסלסה, זוג שהופיע מספר פעמים בקונגרס. לפני שאני אציג אותו, אני אציג אותה. הבחורה שתכף תעלה להופיע, מחר תעביר סדנה, שזה פעם ראשונה שבעצם אנחנו מעבירים סדנה כזאת בקונגרס. אנחנו משתדלים כל פעם להביא דברים חדשים, לגוון קצת בסדנאות, לא רק סלסה, גם דברים אחרים, קצת מריקוד מודרני וקצת קלאסי וקצת... קצת מכל דבר, ויש לנו השנה סדנה חדשה שזה סדנת מתיחות, מאוד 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 חשוב לכל החבר'ה של הסלסה, שאולי קצת פחות מודעים מאותם חבר'ה שמגיעים מעולם הריקוד המקצועי, כמה חשוב לעשות מתיחות לפני ריקוד ואחרי ריקוד. והרקדן שיעלה לפה, רקדן שאין הרבה מה להגיד עליו, פשוט צריך לראות איך הוא רוקד, איזה עוצמה יש לו בריקוד, איזה כוח שיש לו בריקוד. חברים, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לקבל אל הבמה את רור ונגר ודנה כץ, בבקשה!